אנחנו נלמד ריקוד של דני דסה, ערבה. ריקוד בין שני חלקים, מתחילים פנים למרכז, חלק ראשון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. קפיצות מרגל לרגל. כפיפה לפנים, חזרה, ימין וימין. עוד פעם, הכל מההתחלה. 1, 2, 3, 4, ימין, שמאל, ימין, שמאל. 1, 2, 3, 4, ימין, שמאל, ימין, שמאל מההתחלה. מרגל לרגל, כפיפה, חזרה, ימין, שמאל, ימין, שמאל. חלק השני, אנחנו גם מתחילים אותו פנים למרכז. שני צעדים ברגל ימין, ימין, שמאל, דילוג בימין ודילוג בשמאל. פונים למרכז. שני צעדים, ימין ושמאל מתחילים בסיכול. ימין, שמאל, ושוב ימין, שמאל. פותחים חזרה, דילוגים ימין ושמאל. אני חוזרת על החלק הזה שוב, רגל ימין. שני צעדים, דילוג בימין, דילוג בשמאל. סיכול, שתיים, סיכול, שתיים, שלוש, ארבע, דילוג, דילוג. פעם שנייה, שני צעדים, דילוג, דילוג. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בסוף הפעם השנייה, אנחנו פונים פנים למרכז. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. שמאל לפנים, בסיכול, ואנחנו קופצים קפיצה אחת ומסתובבים שמאלה סיבוב שלם. קפיצה כזאת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ומכאן מתחילים את הריקוד מההתחלה. ערבה עם המוזיקה. ערבה, ערבה, על קץ, בין הבוקרים ערב. לא ערער, לא דרדר, לא עץ, רוח פעם מדבריו. ערער, לא דרדר, לא עץ, רוח פעם מדבריו. זמר הבוקרים יעלה ויפגע על מרחבים עבודים ללא גמר, ותזרח החמה ותשקע. ומוסיף וקולח הזמר, ערבה, ערבה, אלמון, שנות אלפים כמו. הבוקר על גב סוס כרמון, בדרכים שנשמו. הבוקר על גב סוס כרמון, בדרכים שנשמו.